פתע זה אונס. פתאום זה שוגג. מחי עמות מת עליו בפתע פתאום. פתע זה אונס. פתאום זה שוגג. פתע אתה מופתע לגמרי, זה אונס. פתאום היית צריך לצפות לזה, זה שוגג. מהו חטאו של הנזיר אם נטמע בפתע פתאום? שמת עליו מת. אחרי שהוא רק אונס או אפילו שוגג, מה החטא שלו? מהו השם שפתאום נפטר בן אדם לידו? ברם יש להבין שהתורה חייבתו לנזיר במשפט וצדק. כאילו לאיזה חטא שחטא הנזיר מרצון נפשו מקודם אחר. לא הייתה מזדמנת לו נסיבה כזו שיתמה בשעת התקדשותו. עבירה שקדמה לנזירותו עונשה התרמיה לעכשיו על ידי אונס או שגגה. הנזיר הזה קודם לנזירותו עבירה הוא עשה, ועכשיו הביאו את זה עליו על ידי אונס או שגגה. אז עונש של עבירה שקדמה לנזירות הביאו עליו עכשיו על ידי אונס או שגגה, והוא נאלץ להתחיל את חשבון התעלותו והתקדשותו מחדש. מתחיל לספור מחדש 30 יום. עכשיו מובן, כשאנחנו אומרים למישהו לעשות שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים רצוף, ללמוד תורה שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים רצוף, ואם הוא לא אמר פעם אחת יום אחד, מתחיל מחדש. כמו פה, הוא נאלץ להתחיל מחדש את חשבון התעלותו ותקדשותו מחדש. נו, ולמה נופל על בן אדם שפתאום הוא שכח ללמוד את השעתיים תענית דיבור? עונשה התרמיה לה על מה שהוא עשה עבירה קודמת, עכשיו הביאו אותו שיצטרך לחזור עוד פעם ללמוד מחדש. פה הנזיר צריך להתחיל את ימי נזירותו מחדש. גם השעתיים בתענית דיבור זה כעין נזירות. וכן פרש אבן עזרא זכרונו לברכה על הפסוק ועשה הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה. והסוד הוא, אמרו זכרונו לברכה, ושכר עבירה עבירה. עד כאן לשונו. למה הכהן צריך לעשות אחד לחטאת ואחד לעולה? הסוד הוא ושכר עבירה עבירה. כלומר, ולא יקשה עליך המאמר אחד לחטאת. כי מה חטא זה אם מת עליו בפתע פתאום שיצטרך להביא על תומעתו אחד לחטאת? כי ודאי חייבתו תורה במשפט, כי לא יעונה לצדיק כל אבן. הוא כבר נעבר בקדושתו נזירותו, כי בשכר אותה עבירה באה לו עבירה זו שנטמא תוך נזירותו. בעיקר הרעיון, כי אם רואים אנו אחד נכשל בחטא, נכשל בחטא, סימן הוא שעובר לחטא זה לא היה נזהר ביותר. ולא היה מונע את עצמו מקרבת העבירה האחרת. אז זאת אומרת, אם אדם נכשל בחטא, זה סימן שעובר לחטא זה, כי עבירה גורת עבירה, אז עובר לחטא זה, הוא לא היה נזהר ביותר. אם אדם לא נזהר ביותר, למה שהוא לא יהיה לו פתע פתאום?
ולא היה מונע את עצמו מקרבת העבירה אחרת, צריך להתרחק מלבוא לידי העבירה. הוא לא היה נזהר מזה. ולא מנע את עצמו מקרבת עבירה אחרת. לכן, התרה לו. ויש שבתור עונש, על אותה אי זהירות, מזדמנת לו עבירה אחרת. למה? למען יזכה ויבין להיות מתרחק מן הסכנה. אז מראים לו, אתה רואה? לא רצית להיכשל, נכשלת. למה עושים לו את זה? תתבונן ותראה. אם היית מתרחק מסכנות, לא היית בא לידי סכנה כזאת. זה אתה לא אשם באמת שמישהו נפטר לידך בדיוק. אבל זה בא בשביל לעורר אותך שאתה גם לא נזהרת קודם, מעבירה עוברת. אז ממילא כדי לעורר אותך, מביאים אותך כעבירה גוררת עבירה. לכן מחובתו של בן תורה הוא מוסר. לעיין תמיד עיון מתמיד ונוקב לתוך תסביכי נפשו. תמיד צריך לעיין. אבל לעיין בעיון מתמיד ונוקב לתוך תסביכי נפשו. ויתקן את כתמי נפשו. לא להשאיר אותם קיימים ומחוסים. כי גורמים בעל כורחם מכשולים חדשים. שאפילו שהם נראים לכאורה כשגגות וכאונסין, אבל לאמיתו של דבר, הם המשך של הזדונות שלא נתקבסו ונתהרו כל צורכן. כי בכוח של עבירה לגרור עוד עבירות. אז אם לא ניקית את עצמך לחלוטין, ולא שיפרת את עצמך, ולא נזהרת יותר, אין ברירה, אתה תצטרך להגיע לעוד כדי לעורר אותך. ואין המטלאות של שוגג ואונס יפה לבין תורה ולבין מוסר היודע תסביכי נפש האדם תוצאותיהם. בלי תירוצים, בלי המטלאות, בלי, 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 בלי. אל תגיד, אני מצטער, זה שוגג ואונס. זה לא יפה. אם אתה בין תורה ובין מוסר, ואתה יודע, תסביכי הנפש של האדם תוצאותיהם, אז אתה צריך לדעת שאם יתרע לך מקרה כזה, בא לעורר שכבר נפלת קודם. האלשך הקדוש אומר שלפני שוגג היה מזיד אחד. ונדע שכל מעשה שוגג מבחינה מוסרית עילאית קרוב הוא למזיד. ויש שהוא כמזיד גמור. עכשיו שימו לב מה הוא אומר. הרחמן יזכנו. להיות מאלה שזדונותיהם נעשים להם זכויות, ולא חלילה מאלה ששגגותיהם קרובות למזיד. ואת ההבנה הזו, אנחנו יכולים להגיע אליה רק על ידי לימוד המוסר, כמו עכשיו, שמביא לידי טהרה שמימית אמיתית. אז מה אמר? הרחמן יזכנו להיות מאלה שזדונותיהם נעשים להם זכויות. מה זה אומר? מי אלה שזדונותיהם נעשים להם זכויות? בעלי תשובה. עדיפים הבעלי תשובה, ולא חלילה מאלה ששגגותיהם קרובות למזיד. אלה שאין להם בכלל זדונות, אבל השגגות שלהם קרובות למזיד. זאת אומרת, בין תורה ובין מוסר, שהשגגות שלו קרובות למזיד, זה בגלל שהוא נשאר עדיין במשהו ולא תיקן את פגמי נפשו, ולכן עבירה גוררת עבירה, כי הוא לא קיבס את עצמו. בעוד שבעל תשובה קיבס את עצמו, שהרי הזדונות הפכו להיות זכויות.
אז עדיף להיות אחד שהתלכלך אפילו בזדונות, וידע להפוך אותם לזכויות, למי שיש לו תירוצים שהוא רק עושה שגגות, אבל הן קרובות למזיד. אז נחזור על לשונו. הלשון הוא כך, הרחמן יזכנו להיות מאלה שזדונותיהם נעשים להם זכויות, ולא חלילה מאלה ששגגותיהם קרובות למזיד. והבנה זו עלולה להגיענו רק על ידי לימוד המוסר המביא לידי טהרה שמימית אמיתית. רבי חנניה אומר, שאומר הסבא שברוך הוא זה כל הסבא, זה כל הסבא.